אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא את הפרק השני. אז נחזור בקצרה רק על היסודות של הפרק הראשון. יסוד אחד אפשר לומר. דיברנו שהבוירה מחיה את הבריאה על ידי המערכת של האותיות, על ידי החוכבי זויסיאס התוירה. וככה זה חי כל הזמן. נגיע היום בעזרת השם באמצע, עוד ניכנס לשאלה שנשאלו פה, האם היה ויכוח בין החסידים לבין אלה שאינם חסידים בנושא הזה, זה אין שום ויכוח, מפורש, מי שרוצה יכול לעיין, נצטט אולי בנפש החיים, זה גם כן מפורש, אפשר לומר שעד פרק ז' זה ברור שאין ויכוח, אולי בפרק ז' יש נושא שיש ויכוח אם יש ויכוח. אבל בסך הכל זה דברים שמקובלים על כל הצדדים, יש הרבה שמחיה את הבריאה, הכל החלק הזה, ואפילו החלק שזה האותיות, גם זה מופיע שם. זה דברים שכתובים בספר יצירה, זה לא דברים שאין בהם בכלל ויכוח. עכשיו בפרק השני, הוא רוצה לחדד את זה, בין הדברים יהיה כמה חידושים, אני צריך להיכנס לעוד עולמות יותר רחבים מבחינה מסוימת של עוד נקודות. אז בואו נתחיל ככה, הוא אומר, והנה, מכאן תשיבה סמינים וגילי שוירש תו איסום, הכויפרים בהשגוחה פרוטיס, היא באויסוי סימויפסי התוירה. זאת אומרת, הוא מדבר על אפיקורסים, שהם כופרים בחלק של השגוחה פרוטיס על כל יחיד ויחיד, ואויסוי סימויפסים שבעצם יש שינויים בבריאה, הם אומרים שזה נראה להם בלתי אפשרי, אז הוא מסביר שזה מתחיל הטעות הזאת, שטועים בדמיונום הכויזב, שמדם עם מעשה השם, אויסה שמיים וארץ, למעשה אנוש ותחביל אויסוף. השורש של הטעות מתחיל, שיש להם השוואה בין מה שהם רואים שהאדם יוצר, אדם מייצר כלים, אדם מייצר דברים, ביניהם היצירה של הריבונו של עולם היא אותו דבר. אז בואו ננסה באמת קודם כל להבין על איזה כופר מדובר פה. בעצם מה שהוא רוצה להגיע, נקדים אולי טיפת המאוחר בשביל להבין מה אנחנו דנים פה. הוא רוצה להגיע לנקודה הזאת שהקדוש ברוך הוא כל הזמן מחיה את זה, וזה לא כביכול שהוא עזב את זה. הם חושבים שכביכול הקדוש ברוך הוא יצר, כמו שהוא יצר, אדם יוצר כוס, אחרי זה הוא הולך, הוא משאיר את הכוס והולך. אז כביכול הם אומרים, הקדוש ברוך הוא יצר את הבריאה, והלך, עזב את זה. אומר התניא, לפי כל הבסיס של פרק א' זה בדיוק הפוך. בלעדיו אין קיום לדבר, ממילא זה מתפרק. זה לא הפשט הוא שבלעדיו הוא עוזב את זה ויש גם השגוחה פרוטיס, אלא השגוחה פרוטיס היא בעצם, כי הוא מחזיק את זה כל הזמן, זה מתוחזק על ידו כל הזמן, בלעדיו אין רגע אחד של קיום, זה כביכול נברא כל רגע מחדש. אבל בשביל להבין, אנחנו צריכים להבין, הוא נכנס פה לנקודה מעניינת. מה זה האפיקורסים האלה? והוא לכאורה נכנס רק לזווית אחת. מה אפיקורסוס, אבוידע זורה, מה בכלל, מאיפה זה מגיע, מאיפה זה מתחיל? אז למעשה, אפשר לסכם את זה, שמופיע בראשונים, יש 3 חלקים. יש מה שהרמב"ן מביא פרשס בו, יש כאלה שהם בכלל לא מאמינים שיש בוירה. אלה שאומרים שהעולם קדמון בשפה של הראשונים, אומרים עולם קדמון. ואיתם בכלל אנחנו לא מתמודדים פה בספר. תכף נדבר מה התשובה לנקודה הזאת, אבל פה בספר לא מתמודדים עם זה. הוא מדבר על כאלה שאומרים שהבורא ברא ועזב. הניח את זה בלי השגוחה. בחלק השני, שהוא בעצם השורש של אבוידע זוהר, מאיפה הוא התחיל, יש גם מחלוקת ראשונים. יש את הרמב"ם ויש את הדרוש הסרן. שזה שני גישות. מה היה בדור אנוש שהתחיל אבוידע זוהר. הם שניהם מביאים את הפסוק, גם הרמב"ם וגם הר"ן מביאים פסוק ששם מוכח שבעצם אין ויכוח מהנקודה הזאת שהבורא ברא את הבריאה. יש פסוק כתוב שם בירמיה, שהרמב"ם מגדיר את זה, הוא מתחיל ככה, הוא אומר, הלשון של הרמב"ם באבוידע זוהר, פרק א' הלכה בייז, אז הוא אומר, ברור שהבורא ברא את הכל, כמו שכתוב בפוסיק, מי לא יראך הוא מלך הגויים, כי לכו יעשו בכל חכמי הגויים. ברור, זה דבר ברור שהבורא, כל הפסיקים בתנ"ך מלאים בזה, אין ויכוח
שכלי בנושא הזה. תכף נגיע למה באמת, אבל זה נושא לא ניתן לוויכוח. מה כן הוויכוח? אז הרמב"ם אומר, הם אחזו שמכיוון שיש כוכבים וגלגלים ושמש וירח, שהם בעצם משמשים, הם מאירים על הבריאה, הם גורמים את כל הדברים שקורים בבריאה, כל החלק של המזלות והכל, אז רצונו קייל בורכי לגדל לכבד למי שגידלו וקיבדוי. כמו שהמלך רויצה לכבד העומדים לפונו, וזה כבודו של מלך, אותו דבר, אז אנחנו מכבדים אותו כי זה מה שהבורא רוצה. מכבדים את כל הדברים כי הבורא רוצה את זה. ולאט לאט הוא אומר, הגיע הזמן שאנשים פשוט התחילו לשכוח את ההתחלה. ההתחלה זה היה מהלך ברור שהבורא רוצה את זה. הוא רוצה שיכבדו את אלה שהוא מינה לשרים, אלה שהם משפיעים, הם מאירים, השמש מאירה לבריאה, אז הבורא רוצה שיכבדו את השמש. אז עושים בית לכבוד השמש ודברים לכבוד השמש. ולאט לאט נשכח מהם הדבר הזה, וקמו עובדי אלילים, נביאי שקר, והם אמרו שהכוכב אמר תעשו לו ככה, תעשו לו ככה, לאט לאט האנשים והילדים והאנשים האחרים שבכלל לא הבינו, כבר איבדו את כל ההתחלה, וכבר הגיעו לאיזה מין מסקנה משונה כביכול, האומר לעץ עובי אוטו, שזה דבר שאין לו שום פשר והיגיון. זה הגישה של הרמב"ם, הוא אומר ככל שנהיה יותר ארוך ויותר ארוך, אז זה נהיה ממש עבודת אלילים בלי שום חיבור עד שהגיע אברהם אבינו, ואז הוא נכנס לכל ההמשך. זה שיטת הרמב"ם איך התחיל עבודת זורע. הר"ן ניגש לעבודת זורע לגמרי אחרת, הוא מביא גם את הרמב"ם, הר"ן בדרוש טס, הוא אומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר שבעצם עבודת זורע היא נובעת מהפוך, ממחשבה מאוד חיובית ומאוד גבוהה. הוא אומר שבעצם אדם ככל, הוא אומר, בייס ראשון, נמשכו אחרי עבודת זורע, זה לא היה סתם דבר. הוא אומר, זה התחיל, מביא את הרמב"ם, הוא אומר, אני חושב שעצם העיון, בעבודת השם, העיון לחפש מה הבורא רוצה, מביא אותם לעבודת זורע. למה? הוא אומר ככה, הם היו מודים שהכל מהריבונו של עולם הוא אילה סאילויס, הוא יצר את הכל. רק הם רצו שראוי גם כן לעבוד הגלגלים ולכוכבים, כדי להשיג מהם השפע הנמשך מהם. זאת אומרת, הם בעצם ניסו לשאוב כוחות רוחניים מכוחות שנמצאים בבריאה. זה הכרה כל כך חזקה ברוחניות של הבריאה, שאני אומר, אני רוצה למצות את אותו כוח רוחני שנמצא בבריאה, ואני הולך לעבוד אותו לכן. וזה בעצם, הוא אומר, לולי שזה היה ציווי שאסור לעשות את זה, אז יש בזה משהו. זאת אומרת, יש איזה כיוון כזה. זה כיוון, הוא אומר, כיוון מקובל, כיוון שאפשר להבין אותו. רק אסור לעשות אותו, הבורא אסר לעשות אותו. אבל זה לא בחינם, היה יצר כל כך חזק. הוא התבטל, אנחנו לא יכולים להבין אותו. זה יצר שכיום לא קיים. אז ממילא יש לנו ויכוח בין הרמב"ם לר"ן, האם הטעות התחילה מנקודה חיובית מסוימת, כמובן לא חיובית אמיתית, כי אסור לעשות את זה, אבל חיובית ברעיון, או כי הם רוצים לכבד אותו, כי הבורא עשה אותו שר, או לחילופין, שאפשר לשאוב מפה איזה כוח רוחני, איזושהי תוספת רוחנית. לפי הר"ן, בזמן אברהם, כאילו ידעו שיש הקדוש ברוך הוא, מה הוא גילה? גילה שעובדים רק אותו. כן. גם לפי הרמב"ם בעצם, זה הנקודה המרכזית, רק הרמב"ם כאילו מעמיד שהשכחה, כן, הוא החזיר את זה, אבל הוא החזיר את זה גם כן, לא בצורה שהייתה עם החלק של עבודת זורע. זה לפי כולם אברהם ניפץ את המיתוס הזה של עבודת זורע, הוא בא ושבר ואמר, אין כזה דבר, אנחנו עובדים אותו ישיר, לא דרך. גילה אותו מדעתו, את הקדוש ברוך הוא, מה הוא מוסתר. כי כבר היה את השכחה, זה לכאורה גם צריך להגיד לפי הר"ן אולי הוא כן מזכיר, אני לא זוכר, צריך לבדוק אם הוא מזכיר גם את החלק מה עשה אברהם אבינו, אם גם את זה הוא כותב. אבל הזכיר ציווי, בזמן אברהם אבינו, איזה ציווי היה לו לעבוד אותם ולעבוד אותו. אז הנקודה הזאת היא בעצם, זה חלק משבע מצוות בני נוח גם כן. אז לא, אז מה הוא בעצם חייב אותם? אז זה הרמח"ל בעצם יותר בדרך השם בהתחלה מאוד מעריך בזה. זאת אומרת, גם אם לא היה ציווי, זה היה ברור, יש דברים שהם שכליים, ופה נתחיל עכשיו בעצם לגשת לחלק השני, וזה גם יפתור את הנקודה הזאת של הציווי. יש רב אלחונון בסוף הספר, בסוף קובץ אורס, יש דוגמאות לחידיש האגודס על דרך הפשט. אז יש לו מהלך מאוד מעניין, הוא מתחיל, הוא בין הדברים, הוא שואל שאלה כזאת, איך אפשר לצוות על אמינה, אנחנו לומדים עכשיו סוגיות של אמינה, שער היחד והאמינה,
הוא מדבר איך אפשר לצוות אמינה כשאנחנו במצב שהרמב"ם מביא שהאריסטו היה חכם כל כך מופלג וגדול, ובכל זאת בנושא הזה של האמונה הוא נכשל. והרמב"ם מחשיב אותו, איך הרמב"ם כותב, קרוב למעלת הנביאה. אז הראשונים האחרים אמרו שהרמב"ם הלך מאוד קיצוני בזה, אבל הרמב"ם מחשיב אותו. ומגיע פה, אתה אומר לבחור בן 13, תאמין, איך אתה דורש ממנו משהו שהוא בעצם יותר ממה שאתה דורש מהפילוסוף הכי גדול? כך רב אלחונן מתמודד עם זה. הוא שואל עוד כמה שאלות. הבסיס שהוא מתרץ הוא אומר ככה. הוא אומר שבעיקרון האמונה היא דבר נורא פשוט. מה שכתוב במדרש. הוא מביא את המדרש, זה מודפס במדרש החולס. אומר רב עקיבא, איזה מין שאל אותו, אומר לו, תוכיח, הוא אומר, יש בגד, מישהו יצר אותו, יש נעל, מישהו עשה אותה, כל דבר זה דבר פשוט. אם יש עולם, מישהו יצר אותו, כל תוכנית מראה על המתכנן. זה דבר נורא פשוט והגיוני, אין היגיון אחר לשום תוכנית שהיא תהיה קיימת בלי מתכנן בצורה מקרית. זה בלתי אפשרי. כל אחד בכל תוכנית שהוא רואה בעולם, רואה שיש מישהו שתכנן אותה, וגם בבריאה זה כך. הדבר הכי פשוט, בפרט היום שהרמת התכנון של הבריאה יורדת לכזה רמת מיקרו שלא נתפס בכלל, זה תכנון מדוקדק, כל אדם וכל דבר, זה רמה של תכנון שאנחנו אפילו לא מצליחים לחשוב על תכנון כזה. אי אפשר לתכנן, בקושי כל היחיד, זה שעוסק במדע של הלב, מצליח להקיף קצת את הנושא הזה, אבל זה שעוסק את העיניים, מקיף את העיניים, אבל אין מישהו שאוסף את כל המכלול, לא שייך בכלל מוח אל אנוש שיקיף את כל המכלול הזה. זה דבר פשוט, הוא אומר. למה באמת יש אנשים שהם כן כופרים? מאיפה זה מגיע? אז הוא אומר, יש לנו כלל, לא יסיקח שויחד, הוא אומר, אפילו מוישה רבייני, יעבר עיני צדיקים, מוטבע בבריא יסוד, שמי שמקבל שויחד, המוח שלו לא שוקל נכון. וזה לא משנה, גם אם הוא לוקח פרוטה אחת, הוא צדיק הכי גדול, שויחד מעוות. הוא אומר, הגוף שלנו נותן לנו שויחד. וזה בעצם השורש של המינוס. ובזה הוא מסביר מדרש. לא יססירי אחא לבבכם, זה המינוס. מה הקשר? לא יססירי אחא לבבכם זה בעיה אחרת. אז הוא אומר, השורש של המינוס מתחיל, לא יססירי אחא לבבכם. אדם בעצם נמשך לדברים רעים, אבל הוא רוצה להצדיק את עצמו. אז הוא מתחיל לפקפק באמונה. זה הולך ביחד. זה מאוד יפה. שנייה נגיע. אבל ממילא הוא אומר, בעיקרון השכל הפשוט, אין לו שום בעיה, האמונה זה הדבר הכי פשוט שיש. המושג הזה לבוא ולהגיד שהעולם, עם כל הפטנטים שהם מנסים להגיד, כל פיצוץ ואבולוציה, כל סוג של רעיון מהסגנון הזה, בעצם הוא בסך הכל, הוא לא הגיוני בסופו של דבר. כי הנקודת התחלה צריכה ביור, ולמה שזה יישמר כל הזמן החוקים של הדבר שימשך. מישהו מחזיק, מישהו משמר את זה. אין לזה שום היגיון שהתוכנית הזאת, איך שרק תגדיר את התוכנית, זה בכלל לא משנה. יש תוכנית, יש מתכנן. רק זה התחמקות של המוח, כאילו הוא מפחד מההכרעה הזאת, שמוכרח להיות שיש מתכנן. אז השוחד הזה, מהפחד הזה, יותר נוח לו להגיד 1000 דברים אחרים ו1000 הסברים אחרים מאשר הדבר הפשוט. לכן אפשר לבוא לתבוע את זה מהאדם. אל תיקח את השוחד, תגיד לגוף שלך, רגע, תשתוק, בוא נפעיל רק את המוח ותקבל את זה. זה מזכיר, שמעתי פעם, אני לא יודע מה המקור של זה, אבל כנראה שיש לזה מקורות, שמספרים שהאריסטו פעם נתפס באיזה חטא מאוד מגונה. שאלו אותו, אתה אריסטו הפילוסוף הגדול, ככה נופל בכאלה דברים? אז הוא אמר, כשאריסטו חטא, הוא לא היה אריסטו. אז זה היה כזה פתגם, שמעתי, אמרו בקוצק, אולי עוד אמרו את זה. הוא אמר, אמרו, אוי בריסטו ומדף ומזרניש כאן אריסטו, והוא סטויגר דה אריסטו. אם כשצריכים את האריסטו, הוא לא אריסטו, אז מה הועיל לנו אריסטו? כל הפילוסופיה, אם כשמגיע שעת מבחן היא לא רלוונטית, אז מה יש לנו מכל הפילוסופיה? היהודי זה המעלה שלו, שהוא לא קובע את זה לפי היצרים. אם הוא נתקע, הפילוסוף, שהוא מוכרח להגיע, שיש בורא, הוא יעדיף להכריע בצד אפילו שהוא רחוק מהשכל, מכיוון בשביל לא ליפול בבעיה הזאת. אז ממילא אנחנו בכלל לא מדברים איתם, אנחנו מדברים על אנשים רציניים, שמכירים בזה שיש בורא, שזה הדבר הפשוט והשכלי, לא מישהו שהולך אחרי הגוף אחרי התאוות שלו. הוא מבין שיש בורא. ופה אנחנו עוברים לשלב הבא, שיש כאלה שאומרים שהקדוש ברוך הוא עזב את ההנהגה של הבריאה,
וזה בעצם נקודה נוספת שלא כל כך מפורשת לא ברמב"ם ולא בר"ן, זו שיטה נוספת של כאלה שאומרים, הקדוש ברוך הוא עזב, הוא ברא, ועזב, עכשיו זה מתנהל לבד, אין השגחה פרוטיס, הוא לא עוסק בהשגחה פרוטיס. עכשיו, השאלה היא באמת, למה התניא היה צריך להביא אותם? מה הוא רוצה? אני חושב שיש פה נקודה מאוד עמוקה, שבעצם היא נקודה של אבוידה. הוא רוצה פה משהו בשפה שלנו. בעצם אצל כל אחד בסופו של יום, אם הוא היה מאמין מוחלט בהשגחה, אם הוא היה חי את זה, הוא לא היה שייך כמעט, כל הבחירה שלו הייתה נהפכת אחרת לגמרי. הוא לא היה מסוגל כמעט לעשות לא חלק של רע, ואפילו הטוב היה נראה אחרת לגמרי. הלימוד היה נראה אחרת לגמרי. הברוכס, התפילה, מי שחי השגחה ברמה שהנה, הקדוש ברוך הוא מחיה את הכל, לא היה מציאות בכלל של לעשות את הדברים אחרת. אז בעצם בכולנו יש איזושהי נקודה מהמינוס הזאת שהוא מדבר עליה. החלק הזה שכביכול הבריאה זורמת מעצמה, התחושה הזאת זה סוג מינוס שקיימת אצל כל אחד, ועליה צריך לשרש ויודעת היום ושבוע ישראל לבובכו, להגיע באמת חזרה לאותו הכרה, לחיות שלא, זה כל הזמן חי, הריבונו שלנו כל הזמן נמצא ומחיה את הכל. סוג חיים כאלה זה סוג חיים חדשים, ולכן התניא מתביית דווקא על הנקודה הזאת. הוא נעמד על הבעיה הזאת של אלה שאומרים, הוא עזב את העולם. כי אם לא תחיה ככה, החיים שלך יהיו אחרים. וזה דבר שאדם צריך לעמול, זה לא מגיע. הטבע גורם לאדם את ההפך. כביכול העניין זורם, העולם זורם. הכל יהיה בסדר גם אם לא תהיה כמו שצריך. אם אדם חי את החיים שהנה, העולם פה נושם וכל רגע מחויה, אז הוא חי חיים אחרים, החיים של השגחה. מילא על כל פנים, אז לכאורה הוא מתחיל פה עם נקודה מסוימת מאוד בכלל הכופרים, אבל הוא מתכוון דבר שהוא בעצם גורם לאדם את השינוי הגדול. כל שאר הדברים הם לא הלב של העניין. זה הדבר שגם אדם כשהוא כמו שצריך בסופו של יום, משתנה על ידי לחיות את זה. אז הוא מסביר ככה שבעצם הכופרים בהשגחה פרוטיס, באויסס מויפסה התוירת, שטועים בדמיונם הכויזב, שמדם ממעשה השם, אויסס שומים וארץ, למעשה אנש ותחביל אויסוף. הם חושבים שזה אותו סוג מצב כמו של אדם. כי כאשר יצא לצורף כלי, שיב אין הכלי צורך לידי הצורף. כי אף שיהודו ומסילוקס המני, והולך לו בשיק, הכלי קיים בתבניסו וצלמי ממש. הצורף מייצר כלי, הוא מייצר גביע, הוא מניח אותו, יוצא החוצה, והכלי נשאר. זה נשאר ממש אותו דבר, כאשר יוצא מיד הצורף. הוא לא רואה בכלל לא חל שום שינוי מאז שהוא עשה את זה. ופה הוא הולך להגיד שבעצם הם מדמים שאותו דבר זה מעשה הקדוש ברוך הוא. פה חשוב להדגיש בעצם נקודה, כשדיברנו בשיעור הקודם, דיברנו על זה שבספר יצירה אפשר ליצור, גם כן אפשר ליצור אדם, אפשר ליצור דברים, זה בעצם הכל אותו נקודה. נתחיל עם שאלה שגם החידו וגם הלשם מדברים עליה. מצד אחד אנחנו אומרים בספר יצירה, והגמור אומרת בסנהדרין, שבאו המורים והם יצרו עגלה טילצה, הם יצרו אדם, הם יצרו דברים. מצד שני, המדרש אומר שאילו יתכנסו כל באי עולם, כולם יתכנסו ביחד בשביל לברוא אפילו יתוש אחד, הם לא יכולים לברוא יתוש. איך מסתדרים שתי הדברים האלה? אתה אומר שאפשר ליצור אדם, אפשר ליצור עגלה טילצה, והמדרש אומר שאי אפשר ליצור אפילו יתוש. אז שניהם אומרים את אותו נקודה, גם החידור, גם הלשם, שניהם אומרים את זה באותו עיקרון, ששוב פעם, זה ממש מה שכתוב פה. אדם לא יכול ליצור יתוש. זה שהוא יכול לקחת ספר יצירה, ועוד פעם לקחת אותיות, ולהגיע עד בריאה של יתוש, זה לא נקרא שהוא יצר יתוש, הוא שוב פעם לקח את מה שקיים, והוא הרכיב אותו. כמו שבצלאל דיברנו שבוע שעבר, בשיעור הקודם, שהוא צירף אויסי שנבראו עם שמיים ואורץ, לא הפירוש הוא שהוא יצר דברים חדשים. מה שיש, אתה יכול לשחק עם זה, ליצור את זה עוד פעם, אז יש ממש חיצוני, שאני לוקח פלסטיק ואני ממיס אותו, ואני יוצר אותו, אז אני לוקח את הדבר הפיזי, שהוא גם מחויה, הוא חי מכוח אותם אותיות. אני יכול לשנות לו את הצורה. כמובן שהאותיות שלו יהיו חדשים, כי כשהוא יהיה כלי, אז חלק מהצירוף שלו באמת יהיה פלסטיק, וחלק מהצירוף שלו יהיה גם כן כלי. הצורה החדשה שהוא קיבל יהיה אותיות כלי. שאנחנו נסתכל בצירוף הפנימי שלו, יהיה לו מהות רוחנית. יהיה לו יותר עמוק ויותר עמוק צירופים על גבי צירופים. כוס,
יש לו, זה גימטריה אלוהיקים, יש לזה משמעות, לכל דבר יש את הצירוף הפנימי וההשתלשלות, כמו שראינו בפרק הקודם. אבל בסך הכל אתה הכל לוקח דברים קיימים. גם כשאתה משתמש עם ספר יצירה, ואתה מייצר משהו, אתה משתמש הכל עם דברים קיימים. זה לא שאתה מייצר דברים חדשים. זה אפשר. ליצור יתוש בצורה שהיא לא עם הכלי העבודה שיש בבריאה, זה אי אפשר. אתה יכול לקחת את מה שיש בבריאה, אתה יותר פנימי, אתה יכול לקחת דברים פנימיים גם כן, אתה יכול לקחת את אותם אותיות, הדברים. אבל ליצור יש חדש, זה אתה לא יכול. מעין המוחלט אתה לא יכול. אז אותו דבר הוא אומר, כך מדמים. הסכולים הוא האלה, מעשה שמיים וארץ, הם מדמים שזה גם אותו דבר שהקדוש ברוך הוא יצר את זה ועזב. אך תח מרויס העיניים, ההבדל הגודל שבמעשה אנש ותח בילו איסוף, שהוא יש מיש. רק שמשנה הצירה והתמינה מתמינס חתיכס כסף לתמינס כלי מעשה למעשה, לתמינס כלי. הוא משנה את זה מחומר גלם לכלי. הוא משנה, הוא חורט על זה, הוא מייצר סביב זה, אז ממילא זה עדיין יש מיש כל הזמן. מה שאין כן למעשה שמיים ואורץ, שיש מאין. יש מאין זה יצירה חדשה, זה דבר אחר לגמרי. זה הקדוש ברוך הוא יצר, והוא מחיה כל הזמן את העולם, זה מהות אחרת לגמרי. ממילא יוצא שבעצם ההבדל העצום, שהחלק שמה שהאדם יוצר, הוא בסך הכל משנה את הצורה. הדברים קיימים, הוא נותן להם כל הזמן צורת חדשות, וזה לא משנה כמה שזה משוכלל שזה יהיה. אפילו שזה יהיה ממש, הוא יהפוך אנרגיה לחומר וחומר לאנרגיה, אז עדיין יש מיש. זה הכל דברים שהם בגדר היש. זה דבר קיים, הוא משנה אותו, הוא הופך אותו, הוא נותן לו גוון חדש. אין ספור גוונים שהוא יכול לעשות. כשהקדוש ברוך הוא מחיה משהו, זה סוג חיות קבועה, כמו שראינו בפרק הראשון, שאם רגע אחד האותיות לא יהיו, הדבר יתבטל. ובאמת זה גם כתוב בנפש החיים, גם בשער א' בפרק ב', וגם בשער ג' בפרק ב', פעמיים זה מופיע שם, אולי נקרא את הלשון, כי כתוב שם גם כן חד מאוד הנקודה הזאת, שהקדוש ברוך הוא מחיה כל הזמן. אז הוא אומר, לא יקי מידס בוס עבודו מידס הקדוש ברוך הוא, כי כשהוא דם בוינה בניין דרך מושל מעץ, אין הבוינה בוירה וממציא עוז מכויכו העץ. רק כשלוקח עצים שכבר נבראים, מסדרום בבניין, הוא סך הכל מסדר. ואחר שכבר סידרום לפי רצוינוי, אם שוכחוי, היסר ונסתלק מהם, אם כל זה הבניין קיים. הוא עוזב, הבניין נשאר, השולחן נשאר, יצר את השולחן, השולחן קיים. אבל אי יזבוח שמוי, כמו באייס בריאה סוילום הסקילום, בורום וימציאום יזבוח יש מים בכויכוי, קין מאז בכל יום ובכל רגע ממש, כל כוח מציאיסום וסידרום וקיימום, תולי רק במה שיזבוח משפיע בהם ברצונו יזבוח, כל רגע כוח ושיפס אור חודש. ואילו הוא יזבוח מסלק בהם כוח השפרוסה אף רגע אחס, כרגע הוא קילום לאפס ותוי, ממילא כמו שיוז דיין שכנס הגדולה, מחדש וטיבה בכל יום תומן מעשה בריישיס. זאת אומרת, כל רגע ורגע, הקדוש ברוך הוא מחזיק את זה, מחיה את זה. זה רגע אחד עוזב, הכל מתבטל. כותב את זה עוד מקום גם כן, בפרק ג' ב', אותו ממש אותו עיקרון, כל רגע זה דבר שהוא מקיים אותו. מסביר בזה אגב מדרש השבוע, שהמדרש אומר שהקדוש ברוך הוא נקרא מקוימו של אילום. אומר זה הפשט מקוימו של אילום. הדבר שמחזיק, מקום, אנחנו נמצאים במקום, המקום נותן לנו את היכולת להתקיים. הקדוש ברוך הוא מקוימו של אילום, הוא נותן למקום את היכולת להתקיים. הוא מחזיק את המקום, כל היצירה של המקום, אז לכן הוא נחשב מקוימו של אילום. והוא פלא גודל יויסר מקריאס ים סיף. בעיקרון הבריאה אומר זה פלא גדול יותר מקריאס ים סיף, על דרך מושל. שואליך השמש הים בריח קודם עזו כל הלילו, כתוב הרי בפוסיק שהיה ריח קודם עזו כל הלילו, ויבוקי המים וניצבי כמו עינית וכחוימו, המים נעמדו אחד על השני כמו קיר גבוה, ואילי הפסיק השמש וריח כרגע, אוי המים חוזרים וניגורים במוירד כדרכום וטיבום. ולא יקומי כחוימו. אם הרגע אחד היה נפסיק אותו כוח שמחזיק אותם, זה היה ישר נופל. אף שהטבע הזה, במים, גם כן נברו ומחידש יש מאין. בעצם, כשמים עומדים בעצם, שיניתי להם את הטבע. המים מצד הטבע שלהם, החוק שלהם, החוק הפיזי שלהם, אומר שהם יהיו נשפכים. פה המים קיבלו טבע של קיר. אז בעצם נהיה להם שינוי בפרט מסוים, לא ביש שלהם, אלא בכללים שלהם. לכל יש לו חוץ ממה שהוא יש לו גם מערכת כללים. לעץ יש את הכללים שלו, לאבן את הכללים שלו, עץ נשרף, אבן לא.
מים נוזלים, לכל דבר יש מערכת של כללים, הטבע שלו, אז בסך הכל דבר אחד השתנה במים, הם היו יש, והם סך הכל קיבלו טבע חדש, לעמוד ישר. ואנחנו עומדים, אם אנחנו נראה כזה דבר, אנחנו נעמוד אחוזי השתאות. נצייר לעצמנו שהשולחן פתאום יתחיל לנסוע, יתחיל לעופף. כולם יהיו נדמים ויקבלו פחד, הנה יש פה איזה כוח, איזה חי, איזה משהו שמזיז את זה. זאת אומרת, בעצם בקרס ים סוף, הרי היה שם התגלות מאוד גדולה. המציאות הזאת שקוראים את המים נעמדים, זה גורם, כל הבריאה הרי עמדה, כתוב שכל מלכי ארץ כולם ראו את המים עומדים, זה יצר פחד, זה יצר אימה ופחד. זה פשוט ככה. כי גם היום אם זה יקרה, כזה סוג דבר, זה אימה ופחד בעיקרון. אתה פתאום רואה את ההתערבות של הבורא בבריאה, אז אתה רואה שהנה יש כוח שמחזיק את זה, מחזיק עכשיו את המים, מי יודע מה הוא יכול לעשות? זה משהו ששולט על כל המערכת של הבריאה. אז הוא אומר, בעיקרון, סוף סוף זה סך הכל דבר שהוא קיים. טבע זה במים גם, כן נברו מחודש יש מאין. שהריחוי מסבונים ניצבס מעצמו. בלי רוח. אומר בעצם, כשאתה רואה קיר עומד, זה חידוש יותר גדול. מה מחזיק אותו? אין פה אפילו את הרוח, אין פה את הדבר החיצוני, אין פה את השינוי של הטבע. כל המהות שלו הוא חידוש. רק כשטבע אין מים, אין כן, אתה מתפעל מהזה שהמים עמדו כמו אבן. וכל שכם וקל וחומר, בבריאס יש מאין, שהיא למעלה מהטבע, ואף לב ופלא יויסר מקריאס ים סוף. זה הרבה יותר מחודש בעיקרון, כשאדם מתבונן בעין בוחנת. הוא רואה קיר, הוא רואה חידוש הרבה יותר גדול מקריאס ים סוף. רק הוא פשוט התרגל. הוא התרגל למציאות הזאת שקיר הוא עומד. אז ההרגל יצר אצלו שזה לא חידוש, אבל אם הוא מתבונן ופותח את כל הדבר מחדש, אז הוא לא ירגיש יציב רגע אחד שהוא עומד על הקרקע, גם לא. כל התחושת יציבות, כי הקרקע היא עומדת כל הזמן, נובעת מהרגל, שכנראה זה כך. מחר יהיה ככה וימשיך להיות ככה. אם אנחנו היינו חיים במצב, לכאורה בוא ניקח את עצמנו, לא יודעים על בני ישראל ביציאת מצרים, אבל מסתבר, אם אנחנו היינו עוברים תחת כזה מים שנעמדים אחד על השני, היינו כל הזמן עושים ככה עם היד, או עם מטריה או משהו, מי יודע, הרי אנחנו כל שנייה חשים שמי יודע שזה הולך ליפול. בעיקרון התחושה של האדם, שהוא חי על העולם הזה, צריכה להיות כל הזמן כך. בעצם אין שום סיבה שזה ימשיך. חוץ מזה שזה היה עד עכשיו, אם זה מספיק סיבה אצלנו. זה כוח שמחייר אותו כל הזמן, הוא יכול בכל רגע להשתנות. זה שאני יושב והכל עומד, הכל יכול להתפרק, אני עצמי יכול להתפרק. אין שום קיום לעולם, כל הזמן מחויה על ידי מה שמחזיק אותו. יש כזה סיפור, מספרים על חידוש הערים, שהוא פעם נסע בעגלה, העגלה הידרדרה, והתחילה כל העגלה ככה, ממש נכנסה לסכנה גדולה, והוא ישב רגוע מאוד, שאלו אותו אחרי זה, איך, שהם ניצלו, איך הוא ישב כל כך רגוע? אז הוא אומר, מה ההבדל, מה השתנה? כשישנו על החלק הישר, שנסענו במישור, זה היה משהו יותר בטוח? שום דבר לא היה יותר בטוח, זה אותו דבר. כשאתה חי כל הזמן בהרגשה שמחיים אותך עכשיו, אז אין הבדל באמת. כל התחושה של שעת סכנה אין לה שום משמעות. זה אותו דבר. אני כל הזמן נמצא במצב סכנה. כל רגע משהו מחזיק אותי, מחיה אותי, ואותו דבר שמחזיק אותי, מחיה אותי, במדרון הכי גדול גם יכול להחזיק אותי. הקריאסיים... שחז"ל כן מתייחסים למשל ברכת הגויים. אז הפשט הוא ששעת סכנה בעצם זה יותר דיון על האדם. למה הביאו אותי לסיטואציה? זה אומר משהו. הכניסו אותי למצב שעל פי הכללים הוא יוצר מצב שהוא נקרא סכנה, אז בעצם הכניסו אותי לאיזשהו כביכול קריאה שמימית. אבל ההרגשה שלי לא צריכה להיות שאני יותר מפחד. ההרגשה שלי צריכה להיות שמשמיים רוצים ממני משהו. מסמנים לי רגע, משהו פה רוצים ממך משהו. שמו אותך מחוץ לכלל הרגיל. אבל לא שבעצם יש פה משהו שהשתנה. כביכול פעמון מהשמיים. מזכירים מהשמיים, הנה. משהו פה לא בסדר, משהו... גם השמיים מכירים שהאדם במצב סכנה באמת מרגיש יותר בסכנה מאשר... כן, כן. יש קטרוג, זאת אומרת, בוא נגדיר את זה, למשל, כתוב שהאדם לא יעבור תחת קיר נטוי. למה? מה, אני עובר תחת קיר נטוי, בין כה וכה מה שצריך לקרוא תקרוא, שאני ארד באמצע הכביש, כל הדברים האלה. זה הכל בנוי על זה שהוא מעורר על עצמו כביכול, שהוא סומך על הנס או כאלה דברים, אז זה לא ההנהגה שריבונו של עולם רוצה, וזה כבר שייך בעצם לגבול הדק של להשתדלס ומול ביטוחן או לחיות אמינה,
ומול מה שאני צריך לבצע. כי יש איך אתה צריך להתנהג בבריאה, יש לזה מערכת כללים. אסור לך להכניס את עצמך לסכנה, כי התורה אמרה, לא כי זה מה שעושה את זה. אז מילא הקריאס ים סוף הוא בעצם פותח לנו, המבט על קריאס ים סוף צריך להיות כל פעם שאני רואה קיר, אני רואה קריאס ים סוף. אני רואה פה כוח של ריבונו שלום שמחזיק את הדבר הזה. ואותו התפעלות שיש מקריאס ים סוף צריך להיות מהחיי יום יום ומהבריאה. זה בעצם חלק מהעבודה הקשה שבעצם שכל קריש צריך להגיע להכרה הזאת. וכל הזמן מי שיכול. לחיות כל הזמן עם כזאת תחושה, רגע, יש פה קיר, זה שום דבר, יש רצפה, זה מחשבות גם כן, כל דבר, הכל מחויה, הכל חידוש. והתוספת שהוא הוסיף פה באמת, שזה עוד יותר, יש פה חידוש שיש מאין. וחידוש שיש מאין, אנחנו בעצם קשה לנו להבין את זה. זה מאוד עמוק הנקודה של חידוש שיש מאין, כי בעצם שאנחנו, כל יש מאין, שאנחנו ננסה לצייר לעצמנו, אנחנו נתרגם יש מיש. אנחנו ננסה לצייר לעצמנו שבעצם יש פה עכשיו כוס שנוצרה יש מאין, אנחנו משתמשים עם המושגים שאנחנו מכירים. אנחנו משתמשים עם כוס, ומשתמשים עם מה שאנחנו מכירים, רק זה נוצר לנו באוויר. אבל זה סוג של יש מיש, במושג הוא יש. זה שהוא הגיע לפה, הוא אצלנו יש מאין, אבל המושג האמיתי של יש מאין, הוא היצירה של כל המושגים. הוא היצירה של כל הבריאה. אין לנו יכולת לחשוב על חומר חדש בו נניח, שהוא לא מים ולא אבן, לא שום דבר, איזשהו סוג יצירה חדשה, אין לנו את הכלים לחשוב עליה. אנחנו יכולים לחשוב על קיר שנשפך בצורה של מים, זה מתקרב אצלנו, אנחנו לוקחים שתי מושגים, לוקחים את הנוזלים של המים, מצמידים אותו למושג של האבן, ואנחנו משלבים את זה ביחד, אז נהיה לנו מושג משותף. את המים עומדים כמו אבן, אנחנו יכולים לצייר את זה, זה דברים שאנחנו יכולים לצייר. יש מאין אמיתי, אין לו אפילו את היכולת להכיל את זה מרוב. אנחנו צריכים להגיע למשל של קריאס ים סוף, קצת לסבר את האוזן, איך אמורה להיות המבט שלנו על הבריאה. עוד דוגמה שבאמת היא קצת גם מחדדת את זה. חז"ל אומרים, מוקנו מאורן, היינו מן המידה. בקודש הקדוש, אם האורן היה מוקם מאורן, לא תפס מן המידה. אצל כל אחד זה מצטייר במבט מגושם, או שהאורן התקצר, כל הצדדים שלו קצת נהיו יותר קטנים, זה היה הנס, או שהקירות התרחבו. המושג שלא האורן התקצן ולא המידות לא התרחבו, וזה נכנס, הוא לא נתפס אצלנו, כי זה מחוץ לחוקי הטבע, אז אנחנו לא מוכנים לקבל את זה. המוח שלנו אומר, גם נס אנחנו מפרשים בצורה של תזוזה של הקירות, או של תזוזה של... ששניהם יכולים לקרוא ביחד, זה לא נתפס. כי זה חוק טבע שאנחנו כל כך רגילים אליו. בעיקרון, המבט האמיתי זה לא, אין שום חוקי טבע. גם החוקי טבע זה פשוט עניין של הרגל שהורגלנו אליו. אם זה לא ככה, אז יש דרך שזה לא יהיה ככה, אין לנו את היכולת להבין את זה. זה בעצם המבט האמיתי של יש מאין, שצריך לשאוף לחיות כאלה סוג חיים, לפחות בהבנה, שהרבן שבתחושה זה מאוד קשה לחיות ככה. מאוד מאוד קשה להגיע לתחושה לדבר שהוא רחוק מאיתנו, אבל לפחות להתחיל מההבנה שהנה, הוא מחיה את כל הבריאה, הכל נמצא ממנו, הכל מחויה ממנו. והסתלקו כוח הבוירה מן הנברא, חס ושולם יושיב הנברו, לעין ואפס ממש, אלו צורך ליוס כוח הפועל בנפעל, תומיד להחיו ישראל לקיימוי, וכבר דיברנו בשיעור הקודם, וזה פה עוד פעם כתוב שאם כשהוא מתבטל, אם הקדוש ברוך הוא יעזוב, אז הכל יתבטל. הוא יהיה כמי שהוא לא היה בכלל, לא יהיה את הרושם הישן גם כן, הוא לא יהיה קיים. זה לא שרק עכשיו הוא יתבטל, זה לא יהיה כמו מיסה, שהאדם מת עכשיו, אלא הוא לא היה קיים מעולם. בוא ניקח עוד משל, זה ייתן לנו אולי עוד חידוד לזה. המעשים שלנו בעצם, אנחנו מתייחסים להם כעוברים, אבל מובא בשם הרמה מפנו, אני חושב, שכל מעשה של אדם הוא בעצם מעשה נצחי. וקצת לסבר את האוזן בזה, זה מקרב קצת אל השכל. הכלל הוא למשל, שאם נעלה עכשיו לשמש, אני עכשיו מזיז פה את היד, על השמש, יראו את זה בעוד 8 דקות. מרחק של קרני ראייה מפה עד השמש, זה 8 דקות. אז אם אני מזיז פה את היד, כמובן צריך משקפת מתאימה וכולו, אבל בשביל לראות את זה בשמש, זה לוקח 8 דקות עד שזה מגיע. אני כבר הלכתי מפה בינתיים. והמראה הזה עדיין מגיע לשמש בעוד 8 דקות. זה בעצם מסמל עד כמה כל פעולה שאנחנו עושים היא בעצם נצחית. מי ששמעתי את זה ממנו פעם, אז הוא אמר שבתיאוריה, אם היינו יכולים לעקוף את מהירות האור, היה אפשר לראות אפילו את מתן תורה. אם ניסע בקצב מספיק מהיר, זה הכל קיים, אפשר עדיין לראות את זה.
ברעיון. יש היום קולות שמוציאים מקירות מלפני מאות שנים. הדברים הם קיימים, יש להם התפרקות והם מתפזרים, אבל הדברים בעצם, כל דבר שאדם עושה הוא נצחי. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא היה מסלק את החיות של הדבר, אז באמת כל המפרע גם לא היה קיים. כל העבר גם לא היה, הוא איננו, כל המושג, כל הדבר היה נעלם, הוא איננו. אנחנו דיברנו על המשל של הרב דסלר פעם אחת, של הזמן, שזה כמו כדור הארץ, שהוא מכוסה במפה. ויש חור קטן, רואים את ירושלים. מזיזים את זה קצת, רואים את בני ברק, מזיזים קצת, רואים את חוץ לארץ. אחרי זה אפשר להוריד את המפה, ורואים את כל הכדור בבת אחת. אומר, הזמן זה אותו עיקרון. מה זה זמן? זמן, זה בעצם אומר, חלון שאתה חי את הזמן עכשיו, אתה חי את הרגע הנוכחי. עובר שבוע, עובר יום, עובר שעה, זה זז קצת, אתה רואה את הרגע הבא. אומר, יגיע יום שיורידו את המפה, ואז יראו את הכל בבת אחת. הכל דברים קיימים, אין דבר שהוא נעלם. כל מה שהיה, כל מה שעשינו, הכל קיים. ממילא, אפשר להבין את זה גם כן, שאם הקדוש ברוך הוא מסלק משהו, כל הדבר נעלם. גם העבר, זה לא שהעבר כבר אי אפשר לסלק אותו, הכל קיים, הכל נמצא, אפשר לסלק את זה גם למפרע. אז מילא, ברגע שיש סילוק, הכל נעלם. כל מה שהיה, כל העתיד, הדבר הזה אינו קיים. מילא זה צריך כל הזמן את הכוח הפועל בנפעל להחזיק אותו. והן מבחינת אויסיוס הדיבר, מאסור ומאמורס, שבוהם נברי, כמו שהיה כתוב בפרק הקודם. האותיות הם מחיים את הדבר, הם מחזיקים את זה, ועל זה נאמר, ואתו מחיה אסקילום, אל תקרא מחיה, אלו מהווה. דהיינו יש מאין, מחיה זה יותר משמע כמו שיש גוף מת, שמכניסים בו נשמה, מכניסים בו חיות. מהווה זה כל ההוויה של הדבר, אתה מקיים את כל ההוויה של הדבר, אתה מחזיק את כל הדבר. הוא מרמז את זה גם בפוסיק בדרך רמז. ואתו, זה האותיות אתו, הם מבחינת סאויסיס מאלף עד תוף, יש פה א' תוף, זה האל של האתו, וההי היא היי מויצועס הפה. אנחנו יודעים שהאלף בייס מתחלקים בחלוקה של 5 מוצאות הפה, האותיות הגרוניות, האותיות שבחך, האותיות שבלשון, שפתיים, בשיניים. אז החלוקה של האותיות בצורה של דיבור, הם דרך מוצאות הפה. ממילא זה מחולק בצורה כזאת של המילה אתו. אתו מחייס כלום, 22 אותיות שמחולקים באויסיוס הפה, מקור האויסיוס. עכשיו פה הוא נכנס לנקודה עכשיו יותר עמוקה. אנחנו כל הזמן מדברים על אותיות, אותיות, אותיות. מה זה האותיות האלה? מי אומר אותם? אז פה אנחנו נכנסים לנקודה עמוקה, ואף שאין לו דמיס הגיף. הרי הקדוש ברוך הוא אין לו דמיס הגיף. אז מה אנחנו מדברים על אותיות של מאמורס? מה זה האמירה הזאת? איזה האמירה? אנחנו מדברים כי לנו יש פה, יש לנו גוף גשמי, ואנחנו מדברים דרך הפה. איפה זה האמירה? מה זה האמירה של הריבונו שלו? מה היא? זה אומר, הרי קודם כל, גם אם אנחנו לא מבינים, זה ברור שזה כך. הרי מקרא מולה דיבר הכוסיב. וידבר השם, ויאמר השם. זה דברים ברורים, שיש לשון של דיבור והאמירה אצל הקדוש ברוך הוא. אז נכון, באמת התרגום תמיד מטה את זה לכל מקום שיש על הריבונו שלו, זה לשון של פה או כאלה דברים, התרגום מטה את זה יותר לעניין השכלי. אבל בסופו של דבר יש כזה ביטוי. והיא בחינת ססגלס החובבייז אויסיוס עליונס לנביאים, עם מסלבשס בשכלום והסגוסום במראה הנביאה. גם במחשבתום ודיבירום, כמו שכוסף ריח השם דיבר בי, מילוסה אל השויני, כמו שכוסף אריזה על בשאר הנביאה. בשביל להסביר את זה, אני חושב שהדרך הכי נוחה תהיה עם עוד דרוש הסרן, הוא מאוד יפה בפרשת תולדס, הוא אומר את זה בדרוש שי, הוא אומר דבר מאוד מעניין, הוא אומר ככה, הוא דן שמה על כל הפרשייה שהברוכס, שיצחוק נתן ליעקב בעצם במרמה. אז הוא דן מה פשר כל הדבר הזה. הוא אומר שבעיקרון בעצם כזה סוג דבר שניתן במרמה לא היה אמור להיות. מישהו נתתי לו ברכה וזה לא הוא. זה לא אמור לחול בכלל. זה אמור להיות דבר גנוב וזה שום דבר, לא חל. למה זה כן חל? זה אומר דבר מאוד מעניין. הוא מתחיל להסביר פה את המושג איך עובד נביא. מה זה הנבואה? אז הוא אומר, בעיקרון הנביא צריך להיות בשמחה, כתוב שהעצבוס לא שורה עליו שכינה. הוא צריך להיות במצב, בעצם הכלי שלו, הגוף שלו, צריך להיות במצב קשיר לקבל את הנביא. זאת אומרת, הוא צריך להיות שמח. צריך להיות בדבקות,
ולהגיע לרמה רוחנית מאוד גבוהה. והוא אומר, הסיבה לזה, לפי שהכוח הנבואי צריך לכוח גופני. הוא צריך להשתמש, הוא יגיד עוד מעט, כמו חצוצרה. הגוף נהפך לכמו חצוצרה של הבוירר, ודרכו אומר את הנביא. אז הוא אומר, שאם יצחק היה חושב, היה צריך לברך את יעקב, ובעצם הוא אהב את אייסוב, אז הוא לא היה מספיק מרוצה מזה. אז הוא לא יכל לשמש ככלי לנבואה הזאת. זה היה צריך להיות במצב מכיוון שהוא אהב את אייסוב, היה צריך להיות במצב של שמחה שהוא מרוצה לתת את הברוכס, ואז הוא יכל להיות בדבקות. מה עם החלק של הרמאות? זאת אומרת, אין שום בעיה, הוא אומר, כי ברגע שזה נבואה, אז בכלל לא משנה. הוא בסך הכל החצוצרה שזה עובר דרכו, אז מה הבעיה שזה מרומה? זה לא שהוא מברך. אם הוא מברך, אתה אומר, אני לא התכוונתי לברך. שהוא בסך הכל משמש בחצוצרה, לא מעניין אותי מה שהוא מתכוון. אני בסך הכל צריך שהגוף שלו יהיה כלי שיוכל להעביר את הנביאה הזאת. אבל ברוכס היה נבואה? כן, כך כתוב פה בדרוש סרן. שהברוכס האלה היה נבואה. ככה הוא כותב. הוא אומר, אילו בועשה הנביא שיבוכס יעקב ויניח את אייסוב, איך? לפני השם, כן. אין ספק שיסעצב בכך, ויהיה צבוינו סיבה שלא תוכלו לו לבריח השם. אז זה לא יכול להתחיל. אז מילא סובבו מהשמיים שזה יהיה, הוא יחשוב שזה אייסוב. ומילא הוא רצונו רוצה שתסרחב נפשו ותשמח ותוכלו לו לבריח נביא, ואז יגיע יעקב, וזה יועיל. אז הוא מסביר, בוא נקרא את הלשון, פשוט זה דברים דקים מאוד בנביא, אני לא רוצה לפספס. זה אומר ככה, כי הנביא אינו פועל בנביא כלל מצד בחירס עצמי בנביא, לא בעניונו ולא במילוסיו. הוא לא בוחר שום דבר, אבל הוא כלי לבד אליהו, כמו מראה הזכוכית, שתואר כפי השיר שיראו בו מן השמש. תשים את הזכוכית מול השמש, כמה שמש שיהיה, ככה זה יאיר. זה באותו, אם יהיה שקיע, אז זה יאיר קצת. לפי כמה שיש, ככה זה מאיר. ויבואי ריח השם מזבוח עם מילויס מסידורויס מוגבלות. לא שהנביא יעשה מילויס לכוונה אשר הסיק. היא מה שאומר דוד המלך ולבשולם, ריח השם דיבר פי, עם מילוס היה לשוני. המילה של הריבונו שלנו נמצאת על הלשון שלי. הוא משתמש בלשון שלי סך הכל בשביל להעביר את הנביא. זה נבואה. לא כוונת העניין לבד. רק המילות גם כמונחים מהריבונו שלנו. הוא כלי לבד, הוא אומר כמו חצוצרות, הוא אומר ממילא יצחק כשהוא בירך את יעקב, זה בסך הכל היה ברכה מהריבונו שלנו, אז אין שום בעיה. עניינו לדיבור אלוקי כיחס החצוצרות לכל האדם. מילא בעצם הנביא נהפך, שהאדם נהפך לסוג מרכבה, הוא בסך הכל כלי למשהו עליון נביא שמדבר דרך הפה שלו. אז מה הוא רוצה בזה? הוא רוצה להגדיר שיש מושג של דיבור שהוא בהתלבשות. התלבשות זה נקרא שזה דיבור של הריבונו של עולם, שמשתמש באדם הזה בשביל להגיד את הדיבור. אותו דבר יש דיבור שהוא משתמש ביצירה הזאת של השולחן בשביל לבטאות את אותם צירופים שדיברנו בפרק הראשון, דבר שמשתלשל עד שהוא נהיה עץ, עד שהוא נהיה אבן, כל דבר, זה אותו עיקרון. זה דיבור של הריבונו של עולם, כמו שהוא יכול להשתמש באדם בשביל לבטא דיבור ממש, הוא הדבר הזה, הוא נהפך ליצירה הזאת. כן, זה אסלאפשיס אויסיוס בברואים, נכסיב בדבר השם שומיים נעשי, בפי ריח פיו כל צבועם. רק שהיא על ידי השתל של אסרבוס ועצימוס, עד שיורדוס לעשייה גופנית, שאין כן הסוגס הנביאים באציליס, המסלבשס באוילם הבריאה. יש מדרגות, בשביל לקרב את זה לשכל שלנו, בדיוק כמו שאדם יכול לחשוב את האות א', יכול להגיד את האות א', ויכול לכתוב את האות א'. זה הכל מבטא את האלף, אבל ברור שזה לא אותו רמה. בשכל זה הכי דק, הכי מופשט, בדיבור הוא כבר נהפך לאיזושהי ממשות, כבר יש שזה ברוח, זה כבר משהו שנתפס, אבל זה עדיין לא כמו דיו ונייר. דיו ונייר הם הכי מגושמים, וכולם מבטאים את האלף, זה התלבשויות שונות של אותו דבר. האות עצמה היא מהות מסוימת, היא יכולה להתלבש בשכל, היא יכולה להתלבש בדיבור, והיא יכולה להתלבש בכתיבה. גם בעולמות הרוחניים יש מדרגות, יש עולמות שמגושמים יותר, עולם העשייה שבו אנחנו חיים, ויש עולמות דקים יותר. אז הנבואה מתקבלת ברמה מאוד גבוהה, מאוד מופשטת, מאוד עילאית, ובגשם זה מתבטא בעולם הזה, בעולם הגשמי. אז זה הפרק הזה. עכשיו, חשבתי אולי כדאי ללמוד איזה
קטע הבא, איך? בעצם לכבד אותיות זה רק זה לא הדבר בעצמו? זה איך שאנחנו תופסים את מה שמחיה את ה... זה לא הדבר בעצמו, זאת אומרת, אפשר להתייחס לכדבר עצמו, אבל אפשר לא. הסימון של האלף הוא סימון אצלנו, הצורה וכל המבנה. ואלף, שאני אומר אותה, אני בכלל, היא לא מבנה של האותיות הכתובות. כשאני חושב אותה, היא צורה שלישית. הרבה למעלה מזה, זה השורש של האלף. ספסמס כותב את זה בפרשת נויח, בלשון כזאת, הוא אומר לשון, כאילו, האותיות אצלנו הם בעצם סוג של קשר לאות. האות היא הרבה יותר גבוהה מזה. אותו מושג ששמו א' הוא אור מאוד גבוה. הוא משהו עילאי מאוד. הקשר שלי אליו היא דרך האות. כשאני אכתוב את זה בספר תורה זה יתבטא בזה. כשאני אקרא את זה בספר תורה זה יהיה דרך הדיבור. זה עדיין אותו א', אבל זה רמות מסוימות. איך אני מחובר לאותו דבר שהוא א'. והצירופים של אותם חלקים עליונים, בהשתלשלות ובגימטריה וכולו, הם יוצרים את העולם הגשמי, העולם הזה. אבל ברור שלמעלה למעלה, זה לא מדובר על א' ברמה של דיו ונייר, שהם בעצמם נבראים והם בעצמם, מדובר במשהו הרבה יותר גבוה. רק הוא יורד כל הזמן ומתגשם, כמו שבאדם אנחנו רואים את ההתגשמות שלו מהשכל, הדיבור, עד הכתיבה ממש, גם ברוחניות יש הרבה קומות עד שזה מגיע לרמה המעשית. ומה הכוונה שאומר שהחבר אותיות זה מה שמתקדש לנביאים או מסתכלים לשכלנו? לא חושב על נביאים. תשובה שכתבו נתן... גם, הוא מתחיל מהנביאים, הוא אומר כמו שבנביאים הווה ידבר וכל הדברים הנבואיים, זה סוג של התלבשות. יש לפעמים במראה, יש לפעמים שהקדוש ברוך הוא שואל את הנביא, מה אתה רואה? ואז הוא אומר, אני רואה סיר נפוח וכל הדברים האלה, זה התלבשות במראה השכלי של הנבואה. זה לא במראה של דיבור. ויש נבואה של כה יאמר השם, שיוצא לו דיבור בהתלבשות בפה. זה התלבשויות שונות. יש חלק של מראה, יש חזון ויש דיבור. זה נבואות שונות, זה רמות שונות של נבואה. אבל כולם בסך הכל הם התלבשויות בתוך... הדבר הרוחני מקבל הלבשה בתוך חיי המעשה, בתוך חיי העולם הזה, לפי הרמה של איזה קומה זה מדובר עליה. השאלה היא בעצם, מה אנחנו מתרגמים את זה לעבוד את השם, את כל מה עושים עם זה למעשה? מה אנחנו רוצים? אז קודם כל, משל פשוט. למשל, מי שלמד והשיג פעם ראשונה את תיאוריית האטום. אז הוא גם כן, אפשר לומר, מה יש פה בסך הכל? הוא בונה תיאוריות. אבל למעשה, כשהוא מתקדם הלאה, הוא יכול להחריב את העולם עם זה. כשאתה קולט את התיאוריה של הבריאה, אתה מתקדם הלאה, אתה יכול לשנות את העולם. איך? אז זה יש, מאוד מעניין, הברדיצ'ה והברדיצ'ה סלייבי, יש דוגמאות, לא דוגמאות, זה מרבי אלחנן, אבל יש ממנו גם כן, בירא אגודס, אז הוא אומר, יש כזה אגדתה, בבחוירס, בדף חס, יש אגדתה של סבא דבי אתונה, זה נקרא. יש שם כל מיני דברים מעניינים. אז בממרה הרביעית, מסביר ככה, יש שם ממרה, כתוב שם ככה. הם אמרו, הסבא דבי אתונה אמרו לרבי ישעיה בן חנניה, תבנה לנו בית ברקיע. אז הוא אמר שם, ונעמד בין שמיים לארץ. הוא אמר, עכשיו תביאו לי לבינים וטיט, אני אבנה לכם בית בין השמיים לרקיע. אז מה מונח פה? הוא מסביר את הנקודה הזאת, שבעצם האותיות הרי זה מחיה את הבריאה. זאת אומרת, בתחילת הדרך של האדם, הצורה, איך שהוא מתעורר זה על ידי האותיות. לדוגמה, האדם מתפלל, ונפתח לו, לפעמים כשאדם קשה לו משהו מסוים, קשה לו ברפואה, אז ברפואה הנה נפתח לו. יוצא שבעצם הוא נמשך אחרי האותיות. האותיות פותחות את הלב. יש לפעמים שאדם שר, צומו לכל נפשי, נפתח לו. בעצם האותיות הן מושכות אותו, הוא לא מנהיג את האותיות, אלא הפוך. האותיות הן סוחבות לו את הרגש, סוחבות לו את המוח, הן מנהיגות אותו, אבל הוא נמצא כל כולו שם. הוא אומר, זה תחילת עבודת השם, שאדם נמצא במצב שהוא כל כולו נכנס לתוך עבודת השם על ידי הנהגת האותיות. בוא אל הטבע, אתה נכנס לתוך אתה חי, אתה לומד, אתה עוסק בתפילה, אתה חיים רוחניים, אתה מחפש להידבק בבוירה, לא משנה במה אתה עושה את זה, אתה עושה את זה בתוירה, בתפילה, סתם ככה ברגע של התרוממות, ואתה מחפש איך להיות מחובר, להודות לריבונו של עולם, כל כך יוצא בזה.
הוא אומר אבל שבעיקרון, ככל שאדם יותר נהיה מחובר לתורה, מי שמקושר ברוחניאס, אשר הויגה את תורס השם יומם ולילו בלימית בכוח גודל, עוד ועוד ועוד, אז מגיע מצב שהוא מנהיג את האותיות. הוא בעצם משנה את הבריאה. הוא מכניס חיות, לא שהאותיות מאירים אותו, אלא הוא מקבל כביכול זכות, כוח בעלות, אתה יכול להכניס חיות בבריאה, אתה משנה את הבריאה. לא בחינם אומרים שכשאדם יושב ולומד, אז הוא משפיע על כל הבריאה. הוא משפיע, אין שפע, אין חיות רוחנית, יותר אנשים יחזרו בתשובה. איך זה עובד? אני יושב פה ולומד, ושם מישהו יחזור בתשובה, איך זה עובד? התשובה היא כי כן, ברגע שאתה מאוד מאוד מחובר, אתה מוסיף כוח באותם אותיות שמחיים את הבריאה, שהם יתגלו. זה שפתאום חוטף איזה יהודי במקום אחר, רצון, הוא רוצה, הוא מחפש את הריבונו שם, זה יכול להגיע ממך. אתה הוספת בבריאה, בכוח של האותיות שמחיים את הבריאה, הוספת קשר לריבונו שם. וזה יכול לקרוא לאדם, הוא רואה משהו, או מסיבה אחרת, זה לא משנה, הרי זה לא מוגבל בשטח, האותיות הן רוחניים, הם יכולים להגיע לכל יהודי בכל מקום בעולם. אז זה בעצם אתה משנה את הבריאה. הוא אומר דבר מעניין, הוא אומר שבגמור כתוב, בברוכס יש לשון אויבר לפני הטייבה, ובראשונה יש לשון יורד לפני הטייבה. מה זה אויבר לפני הטייבה ויורד לפני הטייבה? הוא אומר שהטייבה זה לשון של טייבה, מילה, האותיות. הוא אומר, אויבר לפני הטייבה זה שאחד שכל כך חי, באמת, חיים רוחניים, שהוא אויבר לפני הטייבה, הוא הבעל הבית, הוא זה שלפני האותיות. לא שהוא נסחב עבריהם, הוא לא ניגר אחריהם. יש אחד שהוא יורד, הוא זה שנמשך אחרי האותיות. זה שני אופנים הפוכים. היורד לפני הטייבה זה בעצם החיים שלו. ככל שאדם יותר חי את החיים הרוחניים, הוא חי במצב שהתורה היא נהפכת לחיים שלו, הוא פשוט יכול לשנות את הבריאה, כי כל הבריאה היא בעצם כל כולה שמו יסף של הקודש ברוך הוא. היא כל כולה האמיר של הקודש ברוך הוא, האותיות. אז ממילא, ככל שאתה יותר משוייך לזה, ככל שהפה יותר נקי, ככל שהוא לא מדבר לשנורה, ככל שהוא לא משוייך לדברים האחרים, הוא נותנים לו יותר כניסה פנימה. אי אפשר לתת את זה, את אותה כניסה, אי אפשר לתת למי שמחובר לחיי גשם. קודם כל הוא יכול להזיק, ושנית כל הוא באמת נמצא במקום רחוק יותר. הכניסה פנימה תלויה במעשים שלנו. ככל שהמעשים שלנו נהפכים למעשים יותר פנימיים, יותר שייכים, אנחנו הולכים אחרי התיבות, אחרי האותיות, אז בהמשך נוצר מצב גם כן שאנחנו יכולים להשפיע, וזה ההסבר שברוכה של אדם גודל יכולה להשפיע. למה? כי הוא מנהיג את האותיות. אז ממילא העולם משתנה על פי הדברים שלו. כשהוא אומר משהו יש לזה משמעות אחרת, זה משנה את הבריאה. וכל אחד לפי ערך, כמה שהוא יכול להיות יותר פנימה, אז זה הוא יכול להשפיע. אז זהו גם כן הוא מסביר את כל שהם אמרו לו, תבנה לנו בייס באוויר, אז הוא אומר את זה גם כן, שזה הרמז. בייס באוויר, אז הם אמרו, איך אפשר להיות רוחני, איך אפשר להתרומם, להיות מעל, אז הוא אמר, תביאו לי לשם לבנים וטיט, כוונה, איך הוא מכניס את זה בדיוק? הוא אומר שזה, לבנים וטיט זה רומז על החומר. כשאדם מרומם, כשהוא מעל החומר, אז הוא יכול לשנות גם כן את החומר, הוא יכול להעמיד את הלבנים והטיט בגובה, הוא יכול להרים את הכל. וכל מיני, זה ברור שזה חלק מהעבודה שלנו, גם הסמס כותב את זה השבוע, הוא כותב ויהיו ככה סאבן ויהיו סמרה שויסוף, שיעקב אבינו יכל לקחת את האבנים, שהם בעצם האותיות של הבריאה, הוא יכול להרים את זה. הוא אומר, כשאדם קדוש, הוא מתנהג כמו שצריך, הוא מקבל את המגע הפנימי של הבריאה, הוא יכול להרים את הבריאה. וזה כזה אחד באמת, המאכלים שלו הם אחרת, החיים שלו אחרת, כל פעולה גשמית שהוא עושה היא גם אחרת, כי בעצם מתגלה הדבר הפנימי שלה. ופה, זה אני צריך להגיד לכם, זה רציתם לדעת מה מהוויכוחים בין החסידים לאלה שאחזו אחרת, זה היה אחד הדברים שאצל החיידר של הגרו יותר פחדו לעסוק בדברים האלה. פחדו לעסוק בחלק המעשי. אמרו, אתה תעשה מעשית, תלמד, תהיה שקוע לגמרי. אל תתחיל לעסוק וגם אצל החסידים יש כאלה שכתבו את זה, שלא לעסוק בעולמות האלה, אבל ברעיון, זה ברור שאם אדם מודע לחשיבות של זה, זה כאילו על ממועדת, צריך את הערך עד כמה המעשים שלנו מגיעים, עד כמה יכולים להשפיע. לשבת בפועל ולהתחיל לחשוב צירופי אותיות, זה אנחנו נשאיר לאלה שעוסקים בזה. אבל הרעיון, הדבר עד כמה יכולת ההשפעה, עד כמה אדם יכול לשנות את הבריאה, עד כמה האדם מוסיף חיות בבריאה, זה למידה עצומה.
אז באמת יש דירוג, קודם כל נמשכים אחרי האותיות, אדם נכנס לתפילה, הוא מתחבר לתפילה, הוא אומר רפואני, הוא אומר ברוך חולני, הוא אומר ותאר ליבני לא עבדך באמס, הוא כל הזמן נמשך אחרי, ואחרי זה מגיע מצב יותר גבוה מזה, הוא יכול לעורר את הבריא, זה כבר מצב גבוה. השם יעזור שנזכה.